ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא המגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. איש יהודי חיה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 27 מהמדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, אל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך. הור כרפס ותכלת אחוז בחבלבוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמודי 6 מיטות זכה וכסף, על רצפת בת ושש ודר וסוחרת. והשקות בכלי זכב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך. והשטיח הדת אינו נס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כטוב לב המלך ביין, אמר לימומן בזיתה קרבונה, בכתב אבקתה זתר וחרקס 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש. להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו קרשנה שתר אדמת תרשיש, מרס מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו הבאתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל אנשים, להבזות בעליכן בעיניכן, באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו, ולא בא. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף. אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדעתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך
לרותעה כטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא וכל אנשים יתנו יקר לבעליכן למגדול ועד קטן. ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעשה המלך כדבר ממוכן. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשת, ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות, טובות מראה. ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה ותולה, טובת מראה, אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגיא סריס המלך, שומר הנשים, ונתון תמרוקן. והנערה אשר תיטב בעיני המלך, תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך, ויעש כן. איש יהודי חיה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר חגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומן את חדסה כי אסתר בת דודו, כי אין לה אבהם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה, לקח מרדכי לא לבת. ויהי בהישמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה, אל יד הגיא, ותלקח אסתר אל בית המלך, אל יד הגיא, שומר הנשים. ותיטב כנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 הנערות הרויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים ב12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוככן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב חיבה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד שעזגז. סריס המלך שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקרא בשם. ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דות מרדכי, אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שומר הנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי, הוא חודש טבת, בשנת 7 למלכותו. ויחב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעשה מלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו,
את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן מסת כיד המלך. ויקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה ואומנה איתו. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצף, בקתן ותרש, שני סריסי המלך משומרי אסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע דבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניכם על עץ. ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה חגגי וינשאו, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויחי כי אומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליכם, ויגידו להמן לראות, העמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגיד לו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש. 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, יכתב לעבדם, ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדתה חגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן אל החשדר פני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר, ושללם לעבוז. פת שגן הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים ליום הזה. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה,
ויקרע מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע. אבל גדול היהודים, וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצע לרבים. ותבואנה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר לעתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווך על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא עתך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך, להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא עתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי. ותאמר אסתר לעתך ותצווכו אל מרדכי. כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו לעמית לבד, מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזכה וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי ונפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחר אשתחרישי בעת הזאת רווח והצלה, יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עלי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותי יצום כן, וכן אבוא אל המלך אשר לא חדעת, וכאשר עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי לראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך עד חצי המלכות, והנה אתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר, ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשת אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות, ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב,
לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי. יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב וחירות. המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו. וימלא המן על מרדכי המה. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו. ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת, כי מותי וגם למחר אני קרוע לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויטב הדבר לפני המן ויעש עץ. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בגתן ותרא שני סריסי המלך משומרי אסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך מה נעשה? יקרו גדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך מבחצר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא. ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו. יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך להמן מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קרחו, ויאמרו לא חכמה וזרש אשתו אם מזרע יהודים, מרדכי אשר אכילות לנפול לפניו, לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו.
עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבחילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר כמלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי. כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשבחות נמכרנו החרשתי, כי אין הצר שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה, והמן נבעט מלפני המלך והמלכה. והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עומד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על חמיתה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך, הגם לכבוש את המלכה עמי בבית, הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך גם מן העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך, תלוכו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שככה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך כי גידה אסתר מעולה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק, ותתחנן לו להעביר את רעת המן חגגי, ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך. ותאמר, אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים מחשבת המן בן עמדת החגגי, אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך. כי איככה אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ומרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ, על אשר שלח ידו ביהודים. ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וכתמו בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך, אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי, הוא חודש סיוון, ב23 בו, וייכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהוד ועד כוש, 27 ו100 מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו,
ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד, חרצים בסוסים, רוכבי הרכש כחשטרנים בני חרמחים. אשר נתן המלך ליהודים, אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד, ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה הצרים אותם, טף ונשים ושללם לבוז. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב13 לחודש 12, הוא חודש אדר. פתשגן הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה, להינקם מאויביכם. הרצים, רוכבי הרכב החשטרנים, יצאו מבועלים ודחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת בחור, ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב. ורבים מעמך הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. וב12 חודש הוא חודש אדר, ב13 יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות, ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוכו אשר ישלטו היהודים חמה בשונאיהם. נקהלו היהודים בעריכם בכל מדינות המלך אחשוורוש, לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד לפניכם, כי נפל פחדם על כל העמים. וכל שרי המדינות, והחשדרפנים והפחות, ועושי המלאכה אשר למלך, מנסים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושומעו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדל. ויכו היהודים בכל אויביכם, מכת חרב וחרג ועבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש, ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה, ואת פורתה ואת הדליה ואת ארידתה, ואת פרמסתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת ואיזתה. 10 בני המן בן המדת הצורר היהודים הרגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא בא מספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה, הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן. בשאר מדינות המלך מה עשו, ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ואת 10 בני המן יתלו על עץ. ויאמר המלך לעשות כן, ותינתן דת בשושן, ואת 10 בני המן תעלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך
נקלו ועמוד על נפשם, ונוח מאויביכם, והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר, ונוח ב14 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו, וב14 בו, ונוח ב15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר, ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה. כימים אשר נהו בהם היהודים מאויביכם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם. כי המן בן עמדת החגגי צורר כל היהודים, השב על היהודים לאבדם, והפיל פור הוא הגורל לאומם ולאבדם. ובבואה לפני המלך אמר עם הספר, ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה ומה הגיע עליכם. קיימו וקיבלו היהודים עליכם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה ותביכה אל מרדכי יהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 מדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניכם, כאשר קיים עליכם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה חיים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלוחם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ארור המן
Aruraman, Aruraman, Baruch Mordechai, Baruch Mordechai, Baruch Mordechai, Arura Zeresh, Arura Zeresh, Arura Zeresh, Berucha Esther, Berucha Esther, Berucha Esther, Arurim Ekol HaReshaim, Arurim Ekol HaReshaim, Arurim Ekol HaReshaim, Beruchim Kol Israel, Beruchim Kol Israel, Beruchim Kol Israel, וגם חרבונה זכור לטוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הרב את ריבנו וידן את דיננו, והנוקם את נקמתנו, והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו, והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. אזכיר חסדי אל נאמן, הוא היה לי כאב רחמן, על ישראל עמלו עלמן. ארורמן, ארורמן אכזרי, ויחי בימי מלך קשה, אחשוורוש, אחשוורוש יעירי. מכל בנות היא נבחרה, כי אסתר, כי אסתר כחמה ברא, להציל עמה מצרה. אשר חשב צוררי, על ישראל עמלו עלמן. ארורמן, ארורמן אכזרי. Enmentare las mercedes de el Dioneman, que siempre fue Padre Rahaman, de Israel en cada zman Aruraman. Mas que todas muchachas ella fue escogida, ella es Esther bella como rosa enflorecida. Escapó una nación querida de cruel Amán. Pensó hacer una hecha mala y difamada, por traer a Vashti desnuda y refusó de venir, diciendo con palabras seguras: no quiero ajeno mostrar mi hermosura. Los sabios sentenciaron muerte a Vashti y su reino aunamente por el consejero de Amán el malo, cruel, cruel Amán. Mordechai manda y dice al judíos que se avise en Adar 14 y 15 que es día de Purim. Viva yo, viva el rey, viva todos Israel, viva la reina Esther, que nos dio tanto placer. El Amán Mamzer segundo, ansí tenga negro mundo, quiso echar judíos al fondo en los días de Purim.
viva yo, viva el rey, viva todos Israel, viva la reina Esther, que nos dio tanto placer. Llama a todos chiquiticos, bolsas, haciendas de bombonicos, que se merquen los jugueticos con dineros de Purim. Viva yo, viva el rey, viva todo Israel, viva la reina Esther, que nos dio tanto placer. Con la azúcar y la farina ya nos viene la madrina para hacer la halva fina para el día de Purim. Viva yo, viva el rey, viva todos Israel, viva la reina Esther, que nos dio tanto placer. Al rubí de los muchachicos, dal de tantos regalicos, aquel puede ducadicos, que ansí es el deber. Viva yo, viva el rey, viva todos Israel, viva la reina Esther, que nos dio tanto placer.